בוקר טוב לכולם וברוכים הבאים לוועידת ישראל לטכנולוגיית המידע 2020, הוועידה השנתית של הלשכה לטכנולוגיית המידע בישראל. וואו, איזו התרגשות. לאחר חודשים של עבודה, לעמוד פה ולראות את התוצאה המדהימה, את העושר המקצועי של הוועידה, מגוון המרצים והנושאים שאנחנו נביא לכם בשלושת הימים הקרובים, את כמות הנרשמים והמשתתפים וכל זה בכנס שכולו וירטואלי, וואלה, בהחלט היה שווה את המאמץ הגדול. נכון, זה לא אותו דבר, אין את המינגלינג שאנחנו אוהבים, את הנגיעה הפיזית באנשים, כפי שהיה בוועידות הקודמות שלנו. אבל כשיצאנו לדרך עם ההחלטה שמקיימים את הוועידה וירטואלית מכורח הנסיבות, החלטנו שאנחנו עושים את זה הכי טוב שאפשר, מול פני טלוויזיה, באיכות ובמקצוענות. אז למי שלא מכיר, אני יורם אלדר, מנכ"ל הלשכה, ואני אשמח בדקות הקרובות לספר לכם על הלשכה, על המהפכה שהיא עברה בשנים האחרונות, על הפעילות שלנו בשנה האחרונה, וגם קצת על התוכניות של הלשכה להמשך. המטרה היא להביא את הערך לקהילה המקצועית שלנו, קהילת ה-IT וה-ITEC בישראל. הלשכה הינה ארגון מקצועי, בלתי תלוי, ארגון שלא למטרות רווח, שמבוסס רובו ככולו, על מתנדבים מתעשיית ה-IT בארץ. נשיאות הלשכה, הדירקטוריון שלנו, ההנהלה, המובילים של מרכזי המצוינות ובעלי תפקידים נוספים, כולם מתנדבים, וזה פשוט מדהים. למעשה, למעט מטה מצומצם של 2.5 משרות, כולם מתנדבים אצלנו. זו גם ההזדמנות להודות לכם, המתנדבים שלנו, שבזכותכם אנחנו מצעידים את הלשכה לשיאים והופכים אותה לארגון משמעותי עבור קהילת ה-IT בארץ. דרך אגב, הנשיאות, שזה הדירקטוריון של הלשכה, הוא גוף שנבחר על ידי חברי הלשכה אחת לשלוש שנים, ובמרץ 2021, בעוד כ5 חודשים, יערכו הבחירות לנשיאות הלשכה, שמתוכה נבחרת ההנהלה, הנשיאות וההנהלה, וזאת לאחר שהנשיאות הנוכחית בעצם תשלים במועד הזה קדנציה של 3 שנים. למעשה כל מי שחבר לשכה יכול לבחור ולהיבחר, בהמשך גם אני אפרט את דרכי ההצטרפות ללשכה. לפני כ4 שנים, החליטה הלשכה להמציא את עצמה מחדש, לאחר שפעלה כ-40 שנה כלשכת מנתחי מערכות מידע, והייתה בית מקצועי לקהילת מנתחי מערכות המידע בישראל. הלשכה פתחה את שעריה לכלל קהילת ה-IT וההייטק בישראל, ולמעשה החלה לייצר ערך מקצועי, חברתי ועסקי לקהילת ה-IT כולה, כשהמטרה להיות בית מקצועי לקהילת ה-IT וההייטק בישראל. הלשכה למעשה מהווה פלטפורמה לקידום המקצוענות, לשיח מקצועי, חברתי ועסקי, לשיתוף ידע, לפעילות והפריה הדדית, קידום נושאים מקצועיים שהקהילה חפיצה בהם, הסמכות מקצועיות ועוד. כשאני אומר בית מקצועי, אנחנו מכוונים למקצועני ה-IT, לארגונים עצמם, לאגפי ומחלקות המחשוב שלהם, לחברות ה-IT, לוונדורים, לסטארט-אפים, לאקדמיה, כמו שאתם רואים, לסגל ולסטודנטים במקצועות הרלוונטיים, ואנחנו מביאים ערך בהתאמה לכל הגורמים שציינתי. אז איך זה בפועל קורה? ליבת העשייה של הלשכה הם מרכזי המצוינות, כמו שאתם רואים פה בשקף, והפורומים השונים. במהלך 3 השנים האחרונות, ובדגש על השנתיים האחרונות, הקמנו בלשכה מרכזי מצוינות, Center of Excellence, כאשר כל מרכז מצוינות הוא למעשה קהילה מקצועית חיה ותוססת, המקיימת פעילות ענפה במהלך השנה סביב התחום שהיא מובילה. כפי שאתם רואים בשקף, פועלים היום בלשכה 9 מרכזי מצוינות בתחומים שונים, כמו ALM, כל עולמות הפיתוח, הניתוח, ניהול המוצר, נושא של תשתיות, IT ומחשוב ענן, נושא של עולם הדאטה, חדשנות, יזמות וסטארט-אפים, מולטימדיה, אני לא ארחיב על הכל, אבל בעצם אתם רואים תחומים רבים שאנחנו בעצם דרך מרכזי המצוינות, הקהילות המקצועיות האלה, עוסקים בהם, וכבר בקנה יש לנו 3 מרכזים חדשים שיוקמו בלשכה, במהלך החודשים הקרובים. בראש כל מרכז מצוינות עומד מוביל של המרכז שהוא פיבוט מאותו תחום ידע בתעשייה. לצידו יש אדוויזרי בורד, מומחים נוספים מהארגונים, מהחברות, מהוונדורים, מהאקדמיה, שלמעשה בונים ביחד את תוכנית העבודה של המרכז ומסייעים בהוצאתה של התוכנית לפועל. זה יכול להיות מיטאפים, שולחנות עגולים, סדנאות, הכשרות וקורסים, הסמכות מקצועיות, ייעוץ, שאלות ותשובות בנושאים שעל הפרק, כל זה נעשה בזירות הדיגיטליות של המרכז המצוינות, ועוד ועוד כפי שאתם רואים פה. לצד מרכזי המצוינות, כמו שאתם רואים בצד שמאל, אנחנו מפעילים פורומים ומועדונים, כמו מועדון של מנכ"לים ומנמרים בכלל מגזרי המשק, אם זה פורום של מנמרי משרדי הממשלה,
אם זה מועדון שמנהלי תשתיות IT וכו'. גם כאן מתנהלת פעילות איכותית, השערתית והשערתית, לחברי הפורומים השונים. לצד הפעילות של מרכזי המצוינות והפורומים של הלשכה, שזה היה ליבת העשייה שלנו, כן, אנחנו עוסקים גם בנושאים רוחבים, כמו בנייה וניהול של מאגר המרצים ומאגר יועצים, שהולך ומתרחב ועומד לרשות החברים בלשכה. ממש בימים אלה, הלשכה מובילה תחת חסותה פיילוט במסגרת תוכנית מענקים של רשות החדשנות, כשמטרת התוכנית לעודד מעסיקים לייצר משרות IT חדשות במשק. הלשכה דחפה ופעלה שהתוכניות, המענקים, תתאמנה לתעשייה שלנו, מאידך מסייעת לבתי התוכנה ולחברות שבתוך הלשכה לעמוד בתנאי המענק. אנחנו רואים בנושא הזה למשל פרויקט לאומי, בוודאי בתקופה הזו, שיסייע להחזיר עובדי IT שאינם מועסקים כיום בגלל משבר הקורונה למעגל התעסוקה, ומצד שני להניע את המשק בתקופה זו. חשוב לדעת שכל משרה חדשה ב-IT מביאה סביבה משרות נוספות תומכות, ובהחלט זה פרויקט לאומי. ישנם נושאים נוספים, כמו שאתם רואים פה, שהלשכה עוסקת בהם, אם זה עידוד למצוינות, מעורבות בקהילה ועוד, אבל זמננו קצר מלהרחיב פה, אבל אתם יכולים לראות גם באתר שלנו את הפעילויות השונות. קצת על העשייה שלנו בשנה האחרונה. מה שאתם רואים פה, למעשה, אתם יכולים לראות כמות אדירה של אירועים, מפגשים, שולחנות עגולים, וובינרים, קורסים, שקיימנו במסגרת הלשכה, במסגרת מרכזי המצוינות השונים, באופן כללי, בפורומים ובכלל, התאמנו למעשה את התוכניות השנתיות שלנו מהר מאוד לילוצי הקורונה, והמפגשים הפיזיים, שברבעון הראשון היו פיזיים, הפכו להיות וירטואליים. קיימנו עד היום מעל 30 מפגשים וירטואליים, וובינרים, שולחנות עגולים, והופתענו לגלות שכמות המשתתפים במפגשים הווירטואליים אף גדולה יותר מאשר במפגשים הפיזיים שערכנו. כל זה לטובת הקהילה המקצועית שאנחנו מובילים. היום אפשר להגיד שאנחנו ערוכים ומיומנים גם במפגשים פיזיים, גם במפגשים וירטואליים, גם במפגשים היברידיים, וכמובן, כמובן, אירוע השיא של הלשכה מדי שנה שמנקז לתוכו עשייה ענפה של שנה שלמה, זה כמובן ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע, אירוע פסגה עשיר מקצועית ורחב וכיף, כפי שעשינו בשנים האחרונות באופן פיזי, והשנה, הנה אנחנו פה במתכונת הווירטואלית, 3 ימים של חגיגה מקצועית. קצת מספרים, כן, על הלשכה, נכון להיום, כפי שאתם רואים, 37,000 חברים היום בלשכה, מעל 72 חברות וארגונים שנמצאים בלשכה. קיימנו השנה מעל 300 הרצאות מקצועיות מהשורה הראשונה, 10 מרכזי מצוינות שפועלים, 5 מועדוני מועדוני מנהלים ופורומים, 25 מסלולי לימוד, 62 אירועים מקצועיים וועידה אחת מקצועית, שכמו שאמרתי, אירוע הפסגה של הלשכה. אז איך מצטרפים ללשכה? איך מצטרפים לקהילה המקצועית הגדולה הזאת והופכים להיות חלק ממנה ונהנים מהפעילויות והערך שהלשכה מקנה לחבריה ולקהילה בכלל? ההצטרפות ללשכה, כמו שאתם רואים, אפשרית למעשה בשני מסלולים, במסלול האישי של הפרט או במסלול של חברות ארגונית, שאז הארגון או החברה מצטרפים כאורגן. כל עובדי הארגון הופכים להיות חברי לשכה, אך מעבר לכך, הארגון כארגון מקבל סט של הטבות ושירותים לארגון, ואפשר לראות את סל ההטבות שהארגון מקבל באתר של הלשכה. חבר לשכה למעשה יכול להיות פעיל ושותף לפעילויות במרכז מצוינות אחד או יותר, אין שום מגבלה, הכל פתוח בפניו. מעבר לכך, חבר לשכה יכול ליזום, להוביל נושאים ותחומים שונים, להיות אקטיבי ומשפיע. אז זהו, אני מזמין אתכם להצטרף לחברות בלשכה, באיזה משלול שתבחרו, להיות שותפים לפעילות ולעשייה, לארגון הזה שהולך וצומח, אם באופן פסיבי, כשותפים לפעילויות, אם באופן אקטיבי, במעורבות והבלת פעילויות כאלה ואחרות. לסיום, ולפני שנעבור לטקס המצטיינים, אני רוצה להודות קודם כל לכל המרצים והדוברים והפאנליסטים, למובילי המסלולים בוועידה, לשותפים שלנו ונותני החסויות, שאתם רואים אותם מאחורינו, ליעל היקרה ולחברת דיספליי על הפלטפורמה הנהדרת והליווי לאורך כל הדרך, לאולפני סן וידאו שאמונים על מלאכת הצילומים והשידורים, לבועז ולג'אנה הצוות שלי בלשכה, שבלעדיכם זה לא היה קורה. ואחרון חביב, תודה גדולה לך, אלי, יושב ראש הלשכה, על הובלת הלשכה, על השותפות המוצלחת בינינו שמביאה את הלשכה לשיאים חדשים בשנים האחרונות. ואחרונים חביבים, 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 תודה לכם המשתתפים בוועידה
ושתהיה לכולנו ועידה פוריה ומענה. תודה.